לקורבנות האינתיפאדה השנייה אפשר להוסיף עוד שק גופה אחד, וזה שק הגופה של השמאל הציוני. ברור שהוא מת, זאת אומרת, בית הקברות לא מבחין, אני חושב שתהליך המוות היה שונה. האינתיפאדה גבתה קורבנות אמיתיים בדם, פה. השמאל בראשות מפלגת העבודה התאבד, זה לא אותו דבר. לרבין לא היה אומץ ללכת באוסלו את כל הדרך עד מדינה פלסטינית, ואז הוא נרצח בנגדע. שמעון פרס קרס ולא היה לו שום יכולת להשלים את המהלך הזה, פשוט פחד. ואהוד ברק אופורטוניסט שפשוט מסר את הנפש של השלום באומרו אין שותף. אידיוט, אין שותף, תייצר אותו, תייצר את השותפות, תעבוד בשביל זה, זאת העבודה שלך. אבל הוא סלל את הדרך במו פיו ובמו אופיו לעליית כוחות שהם פשוט ימניים יותר טובים ממנו. היה ימין לא טוב אהוד ברק. כשאנחנו מציינים 20 שנה לאינתיפאדה השנייה, מפלגת העבודה, ספק אם היא עוברת אחוז חסימה. בצדק. אני חושבת שהיא הרוויחה את זה ביושר. אני חושבת שאהוד ברק בעצם בסופו של דבר היה אחראי לנרטיב הידוע שכונה במרכאות או לא במרכאות שאין פרטנר. אני חושבת ש... וזה לא רק שהוא אמר את הדבר הזה שחלחל לתודעה של הציבור הישראלי. בעצם מה שהוא אמר לציבור הישראלי, יש עליונות יהודית ויש נתינים, והנתינים האלה הם לא פרטנר. למה הם לא פרטנר? כי הם לא... הוא יצר סימטריה. אתה לא יכול לייצר סימטריה בין כובש לנכבש. הם... אנחנו פרטנר, והם לא פרטנר. אין פרטנר בין כובש לנכבש. והציבור הישראלי, עם האינתיפאדה, עם המחיר הכבד, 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 של משפחות שהלכו לתומם ולא חזרו ונפגעו בפיצוצים האיומים ובאוטובוסים, הציבור הישראלי, ובעיקר אני חושבת אחרי בניית החומה, הפלסטינים לא עניינו אותו יותר. עם אהוד ברק, המצביע המעולל, באמת אני אומרת המצביע המעולל, האיש שהוציא אותנו מלבנון ואני אומרת את זה לשבחו, אומר שאין פרטנר, אז אי אפשר לסמוך על הפלסטינים האלה. תראו מה הם עושים לנו, פיגועים וטרור, בנינו גדר, הם שם, אנחנו פה, הם לא מעניינים את הסבתא שלנו יותר. אני חושבת שמפלגת העבודה כל כך נבלה מהצל של עצמה במנהיגים שבאו אחרי אהוד ברק, והם כל כך פחדו להמשיך לדבר על הצורך בהתקדמות בתהליך המדיני, כי בסופו של דבר זה אינטרס שלנו להשתחרר מהמגף הזה שאנחנו חונקים שם, של מיליוני פלסטינים שנמצאים תחת המגף שלנו. הם כל כך פחדו מהצל של עצמם, לא היה להם שום יתרון, אז למה שיצביעו להם? וככה הידרדרנו והידרדרנו, השמאל בגדול שילם את המחיר, הם פחדו להגדיר את עצמם כמפלגת שמאל, הם ברחו לחיקו החמים של הקונצנזוס, ושים לב את מילון המונחים שהם השתמשו בו. כבר לא דיברנו על הסכם שלום, כבר לא דיברנו על הסדרים, אנחנו דיברנו, הם דיברו על היפרדות מהפלסטינים, על הפרדה, גם הטרמינולוגיה שימשה להנחלת המסר שאין פרטנר. אם אין פרטנר, אז לא צריך להגיע להסכם איתם. אם אין פרטנר, אז שהם יהיו שם לא מעניינים אותנו יותר. פגשתי פה במזנון הח"כים חבר כנסת, לא חשוב מאיזו מפלגה, ואמרתי לו, תשמע, האינתיפאדה הזאת היא הורגת אזרחים. נהרגו 1,200 ישראלים ועוד 50 זרים, נדמה לי. היא לא רק הורגת בני אדם, היא הורגת את השמאל הישראלי. האינתיפאדה הזאת מציגה את השמאל ככלי ריק. עם מה הוא יבוא לציבור הישראלי כשיהיו בחירות נניח, או כשצריך לבחור בין ימין לבין שמאל? מה הוא יגיד? אפשר לעשות שלום עם הפלסטינים, עם האנשים האלה, עם הרוצחים האלה? אפשר אי פעם להגיע לשלום? אני מאמין באופן עקרוני שרוב רובו של עם ישראל רוצה שלום. חלק גדול מעם ישראל לא מאמין שהשלום הזה אפשרי, ולא מאמין שהשלום הזה כדאי. כלומר, אנחנו ניתן להם, ומה נקבל? נקבל טרור, תמיד יהיה איזשהו ארגון, כי אתה תחתום עם המנהיג נגיד, אבל יבוא איזה ארגון קטן ואכזרי וטרוריסטי, ויגיד, לא מעניין אותי, מה שחתמתם, חתמתם, אנחנו ממשיכים להשתגע ולרצוח. והאינתיפאדה הזאת בעיניי חיזקה מאוד את הימין.
למעשה, מה שנקרא אינתיפאדת אל-אקצא, ולא נתנו לזה שם עברי, זה מעניין. נתנו למבצע חומת מגן. זה סתימת הגולל על מי שחשב על שטחים תמורת שלום, או על אוסלו כפתרון. אני חושב שהציבור הישראלי כתוצאה מהאירוע, זה לקח לו יותר זמן, אני כבר הייתי שם, לזוז מה שנקרא ימינה פוליטית בתחום המדיני-ביטחוני, ולהבין שאין סיכוי להסדר קבע ככלל בטווח הנראה לעין, וזה מיקם את כל הדיון הישראלי-פלסטיני במקום אחר. אומרים בשמאל היהודי הציוני שבאינתיפאדת אל-אקצא התחיל הסוף של השמאל הישראלי. אני לא חושב שהיה שמאל במובן האירופאי של המילה. ההגדרה של שמאל אז הייתה מי משתמש במילה כיבוש ומי לא, מי בעד מדינה פלסטינית ומי לא, ואחר כך ההגדרה הזאת הייתה מובילית, דינמית. כלומר, בשלב מסוים גם ביבי נתניהו אמר את המילה מדינה פלסטינית, והוא ימין מובהק. לכן אני לא חושב שהיה שמאל מובהק בתקופה הזאת במובן הקלאסי, אבל נכון, היו אלה שאמרו שתי מדינות בוורסיות שונות, והיה להם קשה בכל פעם שהיה עימות ישראלי-פלסטיני. אני מבין את הקושי של ישראלי, אבל אני מעריץ ומסיר את הכובע לאיש שמאל ישראלי שבעימות כזה שבסיסו הכיבוש והעוולות של הכיבוש, תמיד הוא נגד הכיבוש ובעד הנכבש. והשמאל הישראלי לא תמיד היה ככה. למשל, כשהיו מלחמות על לבנון, מלחמות יזומות, היה כל אחד או שניים בהתחלה שהסתייגו, אחר כך, והיה קונזנזוס בהתחלה, ולקראת שבועיים, שלושה, ארבעה, אחרי שהמלחמה מסתבכת, אנשים מתחילים להיות יותר שמאלנים. כך גם לגבי הכיבוש הישראלי בגדה המערבית ורצועת עזה, וגם לגבי מה שקורה בעזה. אני לא רואה התעוררות על העוולות הנאוריות שקורות במקום הצר הזה והסבל שנגרם. אני חושב שהשמאל הישראלי בדיעבד עשה דבר לגיטימי. במשך המון שנים, משנות ה-70, השמאל האירופי טפטף ויצר את אש"ף ואת ערפאת בעצמו באופן אירוטי ממש. כפתרון האולטימטיבי שיושב על המדף, ועד שישראל לא תמשוך אליו את ידיה, אנשים כמו אורי אבנרי, אנשים כמו זהבה גלאון, היא לא תגיע לשלום ולביטחון, היא לא תעשה את הדבר הנכון, ובצורה לא מקרית, הדבר הזה הגיע מהקצה השמאלי למרכז של מפלגת העבודה, אבל מרגע מסוים לא היה שם את בוחן המציאות להבין שהדבר הזה קורס אל תוך עצמו, והדרך היחידה של הציבור הישראלי, של תומכי השמאל הישראלי, ואתה מכיר אותי, אני שנים עוסק רק בניטור דעת קהל ובקבוצות מיקוד, זה שמאל שלא יכול לעבור להצביע לליכוד מסיבות היסטוריות, והוא פשוט הבין שהדרך היחידה להשתחרר מזה הוא לא לעבור להצביע לליכוד, הוא פשוט להחליף את השמאל עצמו. והיות וזה שמאל ששם את כל הביצים על הסכמי אוסלו ולא השתחרר מהם, גם לא אחרי המחאה החברתית הראשונה ולא אחרי המחאה החברתית השנייה, הוא פשוט העביר מסר לשמאל, אנחנו פשוט נחליף אתכם מן היסוד ונוציא את הגרגיר האחרון שהיה קשור באבותות לפרדיגמה הזאת, כי היא הרסנית, כי היא בשלב מסוים תלתה את עצמה בדמות, בערפאת, בישות, אש"ף, שכל כולו שם את עצמו במשחק סכום אפס עם קיומה של מדינת ישראל. יש לפעמים רגעים שמוצרים פוליטיים הם פגי תוקף למפלגת העבודה, ובהקשר הזה גם לבת הזוטרה של המרץ, אין מה להציע ואין מה למכור, אין להם את היכולת להתחדש ולהציע פרדיגמה חדשה, ונוצר מצב ישראלי כזה, הימין תוסס מרעיונות, רעיונות כלכליים, רעיונות מדיניים, רעיונות חברתיים, טובים, רעים, לא חשוב, אבל יש שם פופקורן של רעיונות, ובשמאל תקועים בשלוש תחנות זמן. אנחנו הקמנו את המדינה, יש לנו מניית זהב,
ב-77 גזלו לנו את השלטון ורצחו לנו את רבין. בין 48 ל-77 ל-95 הכל תקוע, שום דבר לא התחדש מאז. אנשים עוד נשבעים בזכר אוסלו, שזה כבר לא קיים יותר. ולכן הציבור אומר לאנשים האלה, לכו מכאן, תפנו מקום, ועל ההריצות האלה ייבנה בית חדש. בספטמבר 2000, ראש הממשלה הוא אהוד ברק, ראש הממשלה האחרון ממה שאפשר לכנות השמאל הישראלי. 20 שנה לאחר מכן, מפלגת העבודה ומרץ ביחד, בקושי, מצליחות להתמודד עם אחוז החסימה. זה כישלון יהודי, לא כישלון ערבי. זה made in the Israeli left. מה פירוש? אהוד ברק, שהיה מנהיג השמאל, האיש שבמחי משפט אחד ריסק את השמאל, אמר, הצלחתי להוכיח שאין פרטנר. בשביל זה הלכת לקמפ דיוויד, כדי להוכיח שאין פרטנר? אין פרטנר להצעות שלו, אין פרטנר להצעות של נתניהו, אין פרטנר להצעות שלא עונות על המינימום הפלסטיני הנדרש. מה זה המינימום הפלסטיני הנדרש? סיום הכיבוש והקמת מדינה פלסטינית עצמאית ריבונית לצד מדינת ישראל שבירתה ירושלים המזרחית. זאת הפשרה ההיסטורית. בחלוקה המוזרה שלנו ששמאל זה מי שרוצה הסדר עם הפלסטינים, אז היא כן הייתה שמאל. אבל לא הדרך שבה היא עשתה את זה. תחשוב שאתה עכשיו איש, לא אתה, אני איש שמאל, מהותי. אני שואל את עצמי, מי עשה את 48 מפלגת העבודה? מי עשה את כפר קאסם מפלגת העבודה? 67 יום האדמה, ואני אמשיך. הרבה נזקים עשו מטעם השמאל הזה. עם מעט מאוד חמלה וכמעט בלי שום הצעה לפיוס, חוץ מהחומוס שאהוד ברק הלך לאכול בטירה. באחרי אירועי 2000, שזה גם היה תחת מפלגת העבודה. לכן אני לא מונה אותה כמפלגת שמאל, אבל באזור של מרץ, מעולם לא היה את האומץ להגיד, הקמנו מדינה, הרעיון הציוני הצליח ליהודים ונגמר בטרגדיה לפלסטינאים, בוא נזוז הלאה, בוא נייצר פוליטיקה שמתארגנת לא סביב קולקטיבים לאומיים, אלא סביב שותפות אזרחית, פוליטיקה יהודית-ערבית. לא היה את האומץ להציע את ההצעה הזו של שמאל מלא, והתוצאה היא שהעלו את אחוז החסימה במקום אחד ודחקו את כל הערבים לפינה הלאומית. זה נורא נוח לכולם שהשסניקים הערבים והמרצים הערבים יושבים באותו מקום, אבל זה מלאכותי, זה לא התארגנות פוליטית אמיתית הרשימה המשותפת, זה רק אילוץ לאומי. יכול להיות שהדור שהכיר את האוטובוסים צריך לעבור מן העולם, יכול להיות שלוסי הריש והבת של גדעון סער צריכים ללכת עוד כמה כאלה כדי לייצר חברה חדשה שהיא פחות חשדנית. תאר לך שבתום הקורונה הסתבר שמה שהקורונה הולידה בישראל זה אמון מחודש של הישראלי בערבי, כי הוא הרופא שלו. מה יקרה אז? תאר לך שהסתבר שהישראלי יבין, קשה להניח, אבל שהישראלי יבין, היי, יש מצבים ללא גבולות. בעצם איכות הסביבה היא ללא גבולות, ורפואה היא ללא גבולות, ואולי גם זכויות אדם אמורות להיות ללא גבולות. נולדים דברים לנגד העיניים שלנו, ועוד רגע יבוא מנהיג, או תבוא מנהיגות, או תבוא תנועה, שתדע גם לתרגם את זה לכוח פוליטי. בינתיים מפלגת העבודה ומרץ יחד עם כמה? 6, 7, 8 מנדטים. מאוד לא נעים. ואני מאוד לא מרוצה מהמצב שהיום, כשאני מתראיין, אין לביבי נתניהו מתחרה אמיתי מולו. וכשהיה מתחרה אמיתי שגבר עליו בבחירות ונתן לו פייט טוב בשלוש מערכות בחירות, הוא קרס בבחירות האחרונות, וזה הקריס יותר את מה שקרוי מחנה השמאל, למרות שבני גנץ הוא לא איש שמאל. אני חושבת שלא הייתה מנהיגות אמיצה שהתייצבה ואמרה, חברים יקרים, אנחנו לא יכולים להמשיך להקיז את זה דמו של זה. הדבר הזה צריך להסתיים. הוא צריך להסתיים מתישהו. והוא לא יוכל להסתיים בלי מחיר מהצד הישראלי. מחיר בשטחים, אני מתכוונת. כי אחרת נשלם בדמים, נשלם בדם.
אז לא הייתה מנהיגות אמיצה כזאת. שים לב, רואים מה היה כאן במערכת הבחירות האחרונה של... לא, במערכת הבחירות של השנה האחרונה. שלוש מערכות בחירות. הנושא המדיני לא היה על סדר היום עד שעלה נושא הסיפוח. לא היה על סדר היום, כי שני רמטכ"לים לשעבר, חבורה של רמטכ"לים, לא יודעת, בעיניי היום כבר גבייה פוליטית, אבל רמטכ"לים שהיית מצפה שהם עומדים בראש מחנה, שמתיימר להיות חלופה שלטונית, שיביאו עמדה ויגידו, תראו, אנחנו היינו שם, אנחנו נלחמנו שם, אנחנו מבינים איזה מחיר צה"ל והחברה האזרחית משלמים, ובסוף בסוף לא יעזור כלום, נתניהו יכול למכור מהיום עד מחר שלום תמורת שלום. בסוף יצטרך להיות מחיר. אף אחד מהם לא היה אמיץ דיו להגיד את זה. אז אם, אני מתחברת לשאלה שלך, אם הייתה מנהיגות אמיצה כזו במרכז שמאל, שאתה מתייצבת ואומרת את זה ואומרת לציבור, חברים, כך צריך וכך צריך וכך צריך, אני חושבת שהעמדה הייתה משתנה. כי למה אני אומרת את זה מתוך ידיעה? כל הסקרים שנעשו בעשור האחרון, אבל כל הסקרים, רואי, מראים שהתמיכה בפתרון שתי המדינות, שכרגע אולי זה לא על הפרק, נוצרה איזה מציאות בשטח, עדיין קיימת. זאת אומרת, נדרשת מנהיגות כדי להוציא אותה לפועל. אבל הרעיון הזה שצריך להגיע לפתרון, ואנחנו לא יכולים לחיות עם ההזיה הזאת שאפשר לאפשר לשני עמים, באמת שנערות של דם זורמים ביניהם לחיות במציאות של מדינה אחת, ואנחנו שם, אנחנו במציאות של מדינה אחת, אני חושבת שאם הייתה מנהיגות אמיצה שאומרת את זה, אז היא הייתה נותנת מענה לשאלה ששאלת אותי. קודם כל, אני חושב שהשמאל עשה כאן תהליך, ושוב, אני מדבר פה על השמאל, כי, ואני אומר את זה בצער, כי מבחינה ערכית, אזרחית, דתית, תרבותית, אינני איש ימין, וחסר לי שמאל בחברה הישראלית, וחסר לי ימין חילוני בחברה הישראלית, ואני לא מוצא את עצמי במרחב הישראלי. ואני חושב שהשמאל עשה פה דבר חמור מאוד בעובדה שהוא הפך את אוסלו ואת ערפאת ואת הקישור לאש"ף, כדת שהוא לא השתחרר ממנה הרבה שנים, כי אני חושב שמה שקרה כאן זה שהציבור עכשיו יהיה סקפטי ואמביוולנטי לכל תהליך שלום באשר הוא. ואני חושב שהדבר הזה הוא חמור מאוד, כי גם כשיהיה על השולחן תהליך לגיטימי, שיהיה צורך להיות עם עיניים פקוחות אליו ועם הליכה אמיצה כלפיו, אני חושב שמה שהתהליך של אוסלו עשה, הוא הפך את הציבור הישראלי לבלתי פתוח כלפיו ליותר מדי שנים, גם כשממולו יהיה שחקן שאינו מחויב להריסתו מבפנים. ואנחנו רואים את זה, ואנחנו רואים את היחס המיידי למושג שמאל, כמושג שהוא ממש מושג בלתי לגיטימי מבחינה דתית ממש. ואת הבריחה מזיהוי איתו כאילו מדובר בכללה דתית. אני חושב שמדובר במשהו שהוא בלתי נסלח ממש. אני חושב שמדובר בקהלים שזקוקים עד היום לריפוי, ואני חושב שאולי שווה לומר להם, לאנשים שעברו את אוסלו ואת ההתנתקות, שעשו דבר עצום במחירים האישיים, שאולי שווה לתת להם איזשהו סוג של ריפוי, שלא קיים אצלם עד היום, שאולי במחירים שאתם שילמתם, פיקחתם את העיניו של הציבור הישראלי, אולי לתת להם מסלולי משמעות אחרים, אבל ברור לי למה הם במצב נפשי שמשווע לאיזשהו חיבוק וחיבור לחברה הישראלית, כי מבחינתם, בניגוד לאנשים ששילמו את המחירים בעבור השלום עם מצרים, הם נמצאים במשבר הרבה יותר משמעותי, הם פינו בית, הם שילמו מחירים מאוד קשים על רצח ועל כאב משפחתי בעבור דבר שלא יצא ממנו כלום. לשמאל הציוני היה חלום. פעם אמרתי לאהוד ברק, אהוד, אתה משחק שחמט עם עצמך, וכשאתה מפסיד אתה מתעצבן. אז השמאל הציוני שיחק שחמט עם עצמו, אמרו, אנחנו ניתן להם את 67, הם יוותרו לנו על 48. זו הייתה עסקה בראש שלהם, אבל זה לא עובד ככה, זאת חבילה שלמה של אומה פלסטינית שמחולקת בכל מיני מקומות, וכל אחד עובד אחרת בין התפוצה לבין השטחים, לבין עזה, לבין תוככי ישראל, אבל בסוף זה אותו נרטיב לאומי שאנחנו מעולם תמיד סירבנו להתכתב איתו. ולכן 67 יפתור חלק מן הבעיות, אבל זה יהיה הסדר ביניים. אפילו שתי מדינות זה יהיה הסדר ביניים, עד שלא נפתור את סוגיית 48. כמה פעמים ראית ישראלים מפגינים ליד התנחלות בתוך השטחים הכבושים, או למען
משפחה שנזרקה מביתה, או למען פלסטיני שנורא ונהרג. כמעט ואין, בודדים. כמה גדעון לוי יש? אוקיי? בודדים. וגם אלה הולכים וכמעט נעלמים. לכן המשימה של השמאל הישראלי לשוב לשלטון היא משימה קשה. לשחזר את כוחו היא משימה מאתגרת מאוד, לא קלה. לא קלה. אתה יודע מה? מפלגת העבודה שהיא כבשה, א', היא עשתה את הנקבה ב-48, היא כבשה ב-67, ובבחירות האחרונות כמה הם קיבלו? 7. הייתי חייב לעקוץ אחד מהם אחרי הבחירות ואמרתי לו, הנקמה המתוקה ביותר שאנחנו קורבנות השלטון שלכם לאורך שנים, אנחנו 15, ואתם כמה? 3 או 4 חברי כנסת. כי השמאל הישראלי חושב שהוא בא לפתור את 67. הוא לא מבין שהוא עדיין לא הצליח לפתור את 48. תראה, אין ספק שהפתרון הבינלאומי זה שתי מדינות. אבל מישהו יכול להוציא מהדיפ מיינד של הפלסטיני שהוא בן המולדת הזאת? מישהו יכול להוציא מראשו של אזרח ערבי פלסטיני ישראלי מטמרה שהוא בן לכפר שנעקר ממנו כמה קילומטרים? ואז המצביעים של השמאל הישראלי הציוני הם מריחים את השקר, הם מתחילים להבין מערכת בחירות אחרי מערכת בחירות של השמאל הישראלי הציוני אין נרטיב, אין לו סיפור, אין לו טיעון. והם אומרים, אנחנו לאנשים האלה, שהם אולי חביבים עלינו והם אפילו חברי כנסת טובים, אבל אין להם יותר מה למכור, את המוצר שלהם אף אחד לא רוצה לקנות. ואחד החולשות של השמאל הישראלי תמיד הייתה שהם מנסים להיות קופי של הימין ולהתקרב לקונזנזוס, למדורת השבט, למיינסטרים. וככה הם שוכחים שמשמאל הם זולגים ימינה. אירועי אוקטובר, שהם בעצם הייצוג של אוסלו בקרב הפריפריה הישראלית, ששילמה את מירב המחיר שלהם, העלתה בקרב הפריפריה הישראלית את הבגידה של מפלגת העבודה בפריפריה הישראלית בשנות הקמת המדינה. מפלגת העבודה באירועי אוסלו בגדה בפעם השנייה בפריפריה הישראלית, וזה לא בכדי שבעקבות שנות 2000 מתחילות שוב ההתעסקויות שבאות לידי ביטוי גם בסדרות במעברות ובמזרחיות ובקליטה הלא שוויונית בקרב השכבות האלה. כי הסכמי אוסלו היו הסכמים לעשירים בלבד. מכרו אותם ואני עקבתי, אני מסיים עכשיו מחקר בתחום ואני עוקב יום יום אחרי איך מכרו את הסכמי אוסלו לשכבות הפריפריה. מכרו אותם כשקרים, מכרו אותם בצורה שלא ניתן בכלל לעמוד מאחורי השקרים האלה, כהסכמים שירימו את הכלכלה, כהסכמים שיסיימו את האבטלה, כהסכמים שיביאו מזור לפריפריה. עכשיו, זה לא נכון כי זה לא יכול להיות נכון. הסכמים מדיניים מהסוג הזה, בהגדרה, על פי כל חוקי הכלכלה בעולם, בעשור הראשון יורידו את הכלכלה, כי זה הסכמים שיעבירו מפעלים לירדן, זה הסכמים שיעבירו מפעלים למצרים, זה הסכמים שמי שדחף אותם זה אנשי עסקים שרצו להעביר את מפעלי דלתא למצרים ולירדן, לפתוח מלונות כדי להעביר אותם לחול כדי להביא כוח אדם, מה שקרה ממצרים וירדן להחליף את אנשי התעשייה הישראלים הלואו-טק שעבדו בהם, הם רק עשו יותר גרוע, שלא נדבר על הפיגועים עכשיו שהגיעו לאותם אזורים, הם רק העמיקו את האבטלה ופגעו גם פיזית באזורים האלה. מפלגת העבודה שיקרה לאזורים האלה שהסכמי אוסלו יביאו להם מזור כלכלי, ובסופו של דבר גם הביאה להם סכנה ורצח פיזי. זאת אומרת, זה העלה עכשיו שוב את הקליטה של המעברות, זאת הבגידה השנייה של מפלגת העבודה שמכרה להם הסכם כלכלי שהוא בעצם הסכם לעשירון העליון בלבד. ולכן זה גם העלה אצלנו, רוב העיסוק הוא על מה זה עשה לפלסטינים, שזה העלה להם את הנכבה,
אירועי אוקטובר, אבל אף אחד לא שם לב שזה גם העלה אצלנו בשיח של הקשת החדשה, אבל גם בשיח הציבורי, את הקליטה במעברות ואת אי השוויון של שנות ה-50, זה מה שהעלה את זה, כי זה בגידתה השנייה של מפלגת העבודה, ולא סתם היא גורשה לעד בקרב הציבורים האלה שלא יוכלו לסמוך עליה יותר. הם לא יוכלו לסמוך עליה יותר, היא העדיפה שוב את האינטרסים של העשירונים העליונים על האינטרסים של הקהלים האלה. אני מציעה עוד לא להספיד כל כך מהר את השמאל הציוני. אלקטורלית. אלקטורלית, את יודע, השמאל הציוני קיים, הוא מפוזר בין מפלגות שונות. אני גם לא בטוחה שאני אוהבת את המושגים האלה, השמאל הציוני. השמאל הישראלי קיים, הוא מאורגן פוליטית במפלגות שונות. הדברים שהנחו את השמאל הישראלי היו בעשור האחרון רק לא ביבי, רק להעיף את ביבי. אז הם לא בהכרח הצביעו למפלגות שנחשבו מפלגות שמאל כמו מרץ או עבודה. אנחנו ראינו, הם רצו לקדימה, לציפי לבני, הם רצו אחר כך לגנץ, מי שלא יהיה, רק לא ביבי, כן? או בוז'י וציפי שהיו אז, אז רק לא ביבי. אז אני לא הייתי ממהרת להספיד אותו. האם העמדות הבסיסיות של השמאל השתנו? אני לא יודעת. אני יודעת איפה אני עומדת. שאלה את מי אני מייצגת, יכול להיות שאני כבר לא מייצגת, אני לא יודעת, אין לי שום תפקיד פורמלי, אבל העמדה שלי אני מתכוונת. אני חושבת שעדיין אנשים מבינים שבסוף, בסוף, האינטרס הישראלי הוא להגיע כאן לפתרון. כרגע הוא נראה לא אפשרי. שיהיה כאן שוויון, שאנשים יוכלו לממש את זכות ההצבעה שלהם, שיהיה שוויון. האם זה יהיה בדרך של שתי מדינות, דרך אחרת, אני לא רואה דרך אחרת, אבל בעיניי זו הדרך, עדיין הדרך, עם כל הקושי, עדיין הדרך היחידה. איך מעבירים את המסר? בשביל זה צריך מנהיגות אמיצה. האם יש כזו? אני לא רואה אותה כרגע. במובנים רבים, לא היה כאן מעולם שמאל. גם ב-48 זו הייתה הקמת אומה ולאום במובן הלאומי של המילה, עם כלים אולי סוציאליסטיים, אבל מאוד קשוחים, ולא עסקו בשוויון, ולא עסקו בהגינות ציבורית, ולא עסקו בחלוקה נורמלית של המשאבים הציבוריים. ובחילון המרחב הציבורי, ומעולם לא קמה כאן תנועה שהציבה פרדיגמה שלמה כנגד כל הימין הזה. ו-148 הימין בשלטון, שלפעמים זה ימין של מפלגת העבודה, וצדקה שלי יחימוביץ כשאמרה, מפלגת העבודה מעולם לא הייתה שמאל.